מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר, לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובא קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים.